שלום, אנחנו מדנקום. שלמה, אני אעזור לכם להתאים סוללה לאופניים או לקורקינט, גם לכלי אחר חשמלי. שלב ראשון זה אנחנו בודקים איזה מתח של סוללה אנחנו צריכים, וזה לפי בקר הכלי, המנוע. מחשבים את צריכת הזרם, בדרך כלל זה חלוקה של ההספק כלפי המתח, ולפי זה מתאימים את הסוללה כמה זמן נוכל לנסוע. אם זה 6 אמפר שעה, אז נוכל לנסוע שעה עם סוללה של 6 אמפר. אם נשים סוללה של 12 אמפר, נוסע שעתיים. זה באופן כללי. לאחר מכן בוחרים את סוג הכימיה, אם זה ליתיום יון או LiFePO4, זה שני הכימיות שאנחנו מתעסקים. ההבדל הוא במחזורי טעינה. בליתיום יון אנחנו באזור 500 מחזורי טעינה, לעומת 1500-2000 ב-LiFePO4. שה-LiFePO4 כבדה יותר, גם את זה צריך לקחת בחשבון, ולהתאים מטען תואם לטעינת הסוללה לפי סוג הכימיה. ואנחנו עוסקים גם בשיפוץ של סוללות קיימות, אם זה בשרוול אלומיניום, יודעים להחליף את הפנים, מתאימים פנים נכון לתוך הסוללות, שבדרך כלל בשוק זה ליתיום פולימר, שבדרך כלל זה לא מתאים לארץ, ומחזיק פחות זמן. אנחנו בדרך כלל שמים ליתיום יון או ליתיום ברזל לפי הזיווג, ונשמח לעזור לכם בהמשך.